הילד שלי כבר לא רוצה להיות דתי. מה עושים? מצד אחד, זו שאלה מאוד קשה. מצד שני, שאלות קשות מחדדות את עקרונות החינוך שאיתם נוכל לפעול. נתמקד בשלושה עקרונות, שהם בעצם הבסיס לכל עניין החינוך. עיקרון ראשון, שאלת היכולת. עיקרון שני, אהבה. עיקרון שלישי, אמון. נתחיל מנקודת היכולת. צריך בכל עניין, וכמובן ילד שיחליט לא להיות דתי. מה אני יכול? מה אני יכול להשפיע? מה אני לא יכול? חשוב להגדיר מאוד מאוד ברור. מה שאני לא יכול, חבל להתיש את עצמי. מה שאני יכול, לעבודה, לנסות, להשפיע. אהבה. אהבה זה לא לאהוב את המעשים, את המחשבות. וכאשר המחשבות הן שונות מהדרך שלי, המעשים שונים מהדרך שלי, האהבה מתשתשת. לא. האהבה זה לאהוב ממש אותו. כלומר, לרצות שהאישיות שלו תמיד תתפתח. אני קשור לאישיות שלו. כל רצוני זה שהאישיות שלו תצא לפועל כמה שיותר, ולזה אני נותן כוח. זאת אהבה, לא משהו אחר. לא הזדהות עם המעשים או אי הזדהות עם המעשים. הזדהות גמורה עם האישיות האדירה שכל הזמן צריכה לצאת לפועל, ואליה אני נותן כוח. ננסה לתת דוגמה מה זה אומר. אם אני למשל צריך לרשום חסרונות שיש לי, אני אגיע ל-40, 50, 100 חסרונות שיש לי. עם כל זה, אני קם בבוקר, אומר, בטח שיש לי מה לתת, בטח שיש לי מה לעשות, ואני אצליח. כלומר, הקשר שלי לאישיות שלי לא סותר את זה שיש לי חסרונות. החסרונות שיש לי לא סותרים את זה שיש לי קשר עמוק לאישיות שהיא יותר מכל החסרונות. ככה בדיוק כלפי אחרים וכלפי הילדים שלי. אני לא שייך, מזוהה, קשור למעשים. אני קשור לאישיות. ואני כל הזמן אתן לה כוח קדימה להוציא לפועל. לא קשור למעשים, תמיד להוציא לפועל. זאת אהבה. להיות קשור לאישיות עצמה שקודמת למעשים. אם נשים לב, זה בדיוק הפסוק, ואהבת לרעך כמוך. לאהוב את השני כמו שאתה אוהב את עצמך. הקישור לעצמך, זו הדוגמה, מה זה לאהוב את השני. הקישור לעצמי, מעבר לחסרונות. הקישור לשני, מעבר לחסרונות. שבעתיים כלפי הילדים שלנו. מכאן נגיע לנקודת האמון, שזה הדבר הכי מרכזי בנתינת הכוח לילד להתפתח ולהשתנות ולהוסיף עוד טוב. אמון זה אומר שיש לי עיניים שרואות ברור מה מתחולל בפנים הנפש של הילד. ברור מעל לכל ספק שכל פעולה שהילד עושה מסתתר מאחוריה בקשה לטוב. אין אדם בעולם שעושה פעולה עם בקשה לרע. תמיד זה בקשה לטוב. וכאשר אנחנו מביטים על הבקשה לטוב, ואותה אני שם קדימה, היא הדבר המרכזי שיש, הבקשה לטוב, הילד רואה שזה מה שאנחנו רואים, מתהפך לרצות יותר טוב. רוצה יותר להוציא לפועל את האישיות הטובה שלו. זה הנקודה המרכזית שהוא רואה שאנחנו רואים. לדבר על הבקשה לטוב, לספר על הבקשה לטוב, לפתח אותה, לתת לה כוח, זה אמון. אנחנו רואים את הבקשה לטוב. ממילא אנחנו נותנים לזה עוד כוחות, והילד ירצה לשפר את עצמו יותר ויותר לטובה. בהצלחה עצומה.